הקור, ציבור קדוש, מפאת הקור וגם הריבוי הקהל, בעזרת השם יתברך, יהיה עכשיו בקצרה, בעזרת השם, דיבורים קצת ממורנו הרב, בקצרה, ואחר כך יהיה גם כן ריקודים בעזרת השם, ברוב עם ובשמחה, וקבלת קהל קצרה, לברכה בלבד. ברשות הרבנים הקדושים, עם הקודש, כל התלמידי חכמים, הרבנים הקדושים, מוריי, כל עם הקודש, כל התלמידים הקדושים. בכל פעם בשנה שיש התנוצצות של הרגלים, זכר ליציאת מצרים, שאנו יודעים שהשבת היא זכר למעשה בראשית וזכר ליציאת מצרים, שהטעם של השמרת שבת, שאנו שומרים את השבת, זה בשביל שהאדם יזכור שהשם ברוך הוא שבת ממלאכה ביום שביעי, שבת וינבש, וששמרים השבת קודש, אז זה מורה על האור ועל ההערה שאדם מכיר באדון השמיים והארץ ומבטל מעצמו את המלאכה. טעם שלו לעשות מלאכה וזה גם לזכור את עניין יציאת מצרים, שהיינו עבדים, ולפני השם ברוך הוא מאז יציאת מצרים נכון שאנו שמחים ועשינו אגדה ומזכירים בשבת גם זכר למעשה בראשית וגם זכר ליציאת מצרים, והזכירת מצרים מדאורייתא, את הכוונה שלה ואת המחשבה של לזכור בכל יום אל מוציאה ממצרים. על המשמעות של היציאה היא שהיא לזכור בכל רגע איך השם ברוך הוא הצילנו והולך לפנינו והיא מאיר לנו את הדרך בעמוד ענן ובעמוד אש להנחותם הדרך. הריחוק מזמן הגלות שהתרחקנו 9,000 שנה, שהביא אותנו לידי כל מה שאנו רואים, את הגלות הארוכה, שהיום אנו עושים זכר ליציאת מצרים, אבל עדיין אנו נמצאים בתוך אותה גלות, בתוך אותו מקום, שאין לנו חירות ואין לנו גאולה שלמה. ובכל פעם אנחנו יכולים להמשיך את הגלות הזאת במחשבה שלנו ובמעשים שלנו. אם היינו דבוקים בשם והיינו חושבים איפה אדון השמיים והארץ, שמי שמביט לשמיים ויודע שאנחנו נמצאים עכשיו סמוך אל הקודש, אל מקום שנתקדש על ידי דוד ושלמה, במקום שהרדב"ז הסביר שכל המביט בו נשפע לו חוכמה והשפעה וקדושה ותורה מן השמיים, ושלעתיד לבוא נזכה להתאר על ידי אפר פרה אדומה מכל הטומאות
רק אותם שרידים ובודדים שזכו לטהרה הזאת. השם ברוך הוא נתן לנו את הדרך לבחור שיצאנו ממצרים ללך אחריו. והדבר שמיד יוצאים ישראל ממצרים ורואים זה ים. שיחשבו לעצמם כולם מה היה שעם ישראל היה במצרים, אף אחד לא יכל לראות ים. הם לא ראו את יסוד המים חוץ מהנילוס, והמכה הראשונה שהייתה זה היה דם, יסוד המים. והנס והמופת האחרון שהיה להם, כאשר ראיתם את מצרים עוד היום, לא תוספון לראותם עוד עולם. שהמשמעות היה כנגד אותו יסוד שהיכה השם ברוך הוא בתחילה, היכה בסוף. שזה סופו נעוץ בתחילתו. שאם אדם מתבונן, הוא יראה שבהתחלה היה ביטול ליסוד המים, ובסוף אותו דבר היה גם ביטול ליסוד המים. שהמים נקראו, אז השם ברוך הוא מסביר רש"י ושמות בפרק י"ד שכל ממות שבעולם, כל מים שבעולם נבקעו. וזה מסביר שהמכות היו ביסודות. שהשם ברוך הוא היכה ביסוד של הבריאה, ביסודות של הבריאה. ולמה השם ברוך הוא היכה ביסודות של הבריאה ולא היכה דווקא באותם מצרים, או דווקא שהיה קריאת ים סוף הים היה נקרא ולא היה נקרא שאר הממות שבעולם. אלא המשמעות היא בשביל להורות לכל הנבראים שהשם ברוך הוא השולט בכל הדלת יסודות ובכל הנבראים ובכל הבריאה כולה. ההסתכלות והמחשבה שראו את קריאת ים סוף והמים להם חומה מימינם ומשמאלם, והמים הגיעו עד לרקיע, ועם הקודש עובר בפנים. ומסביר בפרק רבי אליעזר בפרק מ"א שכל בשעה שהם עברו המים היו להם חומה, והשם ברוך הוא עשה שהכל קפא מכל צידם, אין מימין ואין משמאל, והמים להם חומה מימינם ומשמאלם, והיה להם כל מיני אבנים טובות ומרגליות, והיו רואים אלו לאלו, אלו שהיו נמצאים משביל הזה, משבט הזה, ואלו שנמצאים משביל הזה, היו רואים אלו לאלו, וככה היו מיד כולם באחדות בזמן שנקרא ים סוף. ואז אמרו כולם שירה בפרק אחד, בזמן אחד כולם יחד, והודו את השם. וזה שאנו אומרים שירה חדשה שיבחו גאולים, שהמשמעות היא ששירה חדשה יוכלו להגיד אותם ביחד, כל הנבראים ביחד. זה נקרא שירה חדשה. כשאומרים שירה חדשה זה שירה שהמוחין והדעת תהיה בטלה להנהגת השם ברוך הוא. שהשכל והדעת יתבטל. שזה מה שמסביר הרמב"ם בסוף הלכות מלכים בפרק י"א, הסוף, כי מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. שבאותו זמן שיהיה תרבה דעה את השם, אז השכל, הדעת, יתבטל לבד להנהגת מלכותו של השם. וברגע ששכל מתבטל לדעת הנהגת מלכותו של השם, אז כל הנבראים יכולים לומר שירה בפרק אחד. ואז לא היה שום מחלוקת ביניהם אם אלו יגידו ככה או ככה, כי השירה הייתה שירה אחת. שכולם אמרו שירה אחת בשפה ברורה, כולם אחד אמרו שירה ואמרו לפני השם ברוך הוא, אין כדוגמת המלאכים שאומרים בשמיים קדושה וכו'. הקשר שלנו להשם במשך כל הגלויות ובכל השנים שרואים גם את יציאת מצרים וקוראים את כל המעשיות וכל המדרשים ואת כל מה שנעשה ורואים את גודל הריחוק ואת גודל השגחת השם ברוך הוא שהשגיח עלינו בהשגחה פרטית ומדוקדקת והצילנו מבית עבדים, ואיך כל אחד היה מרים עיניו לשמיים, שזה עכשיו הערה שנמצאת בכל המועד, זמן שביעי של פסח, שזה מצווה להשיח במדרשים ובהגדה
על כל העניין הזה, את כל מה שנעשה שם. ולהעריך ולספר ולבאר ולהתבונן. אבל הקשר הגדול ביותר היה שכל אחד הבין שאחרי שהם היו במצרים, שהם לא יכלו להתפלל, הם גילו את מעלת התפילה. שעם ישראל יוצא ממצרים, השם ברוך הוא מאיר לפניהם את הדרך ואת השבילים ואת הנתיבים של התפילה. שכל עוד שהם היו לפני זה, הם היו במצרים, הם לא יכלו להתפלל. משה רבנו והיה כצאתי את העיר אפרוס את כפי, רק אז מיד הוא יכל לפרוס את כפיו בתפילה, לפרוס את תפילתו לפני השם, וכל עוד שהוא היה משוקע עם עם ישראל במצרים, הוא לא יכל לשאת תפילה למרום. ובשעה שמשה רבנו יוצא ממצרים ועם ישראל יוצאים, הם מיד מגיעים לים. שהים סגר עליהם, לא היה להם שום דבר להילך אחריו, ואז השם ברוך הוא בקע כל ממות שבעולם, ועם ישראל עבר בפנים. הסוד של השביעי של פסח זה שנגלה להם היכולת והמחשבה להבין שיש לכל נברא שבעולם את הקשר למי שברא אותו. הגלות והעונש של הגלות זה לא רק מה שאנו רואים, את הריחוק הזה, שאנו לא נגלים ועדיין לא עולים לירושלים, אלא הגלות זה שחושבים הנבראים שהם השיגו את גדולתו של האל ברוך הוא, שחושבים שהם כבר יודעים בידיעתו יתברך, שחושבים שהם כבר מכירים את מצוותיו, שחושבים שהם יודעים בתורתו, שחושבים שהם שבעו מתורתו, שהם מתלוננים עליו בטרוניה בלב, איך עשה כך ואיך עשה כך ולמה הוא עשה ככה. ושוכחים שעצור תמים פעולו כי כל דרכיו משפט, אל אמונה ועיניו אל צדיק וישר הוא. שאנו מסתכלים ואנו רואים שבאנו לעולם, שהשם מדגיש לנו את זה, וזה דווקא בפסח שיכולים לראות את זה ולזכור את זה, וזה גם יובן למה כל כך אנחנו צריכים לזכור זכר ליציאת מצרים. כי העולם חושבים שהשם ברוך הוא בשביל למלות להם את כל סיפוקם וכל תאוותם, ולתת להם את כל משאלותם, ולעשות להם את הטוב וכל מה שהם יחפצו. וזה עיקר עניין התפילה. אבל אף אחד לא חושב בדעתו שאנו עבדים למקום, וזה מתחיל ממצוות ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, שאפילו נוטל את נפשך, נוטל ממונך, בכל מה שיש לאדם הוא צריך לאהוב את השם ברוך הוא. הקשר של האדם לבורא זה דווקא בפסח, שהשם ברוך הוא מזכיר לאדם שאתה עבד שלי, ושלא תחשוב חס ושלום שאתה מנסה להנהיג הפוך, שאני אהיה לך לעשות את רצונך כפי שאתה חפץ. וזה כפירה ואפיקורסות גדול, שהולכים הנבראים ממחשבה הזאת שהשם ברוך הוא צריך לעשות ככל העולה על רוחם, והם באים בטרוניות ובאפיקורסות בתוך הלב שלהם, או בכל מיני אמונה חבויה שאין מי שיכול לידע את גדולתו של האל. ושעומדים ומסתכלים פה על השמיים, שחנמאל דודו של ירמיהו בשעה שבא לחרב ירושלים, אז אמר שם ותלה אותה בין שמיים לארץ, ומיד בעט בה הקדוש ברוך הוא ונחרבה. השמיים האלו זה השמיים הנוראים שיש מיום בריאת העולם. זה השמיים שעיני השם ברוך הוא נמצאות פה, אל המקום הקדוש והנורא הזה, פה מקום המקדש. השפירות דמים, העיניים של כל הנביאים, כמה עיניים הרימו את העיניים שלהם למעלה אל המקום הזה. וזה מקום שהכל התחיל, הכל נברא והכל הסתיים פה. ואחרי כל כך הרבה גלות ארוכה שהשם ברוך הוא עשה שכולם נקבצו באו לך,
עומדים וסמוכים הנשמות לפניו יתברך. יראה כל זכוריך, והאדון יבוא לבקר בהיכלו. הפחד שמבינים לפני מי אנחנו עומדים ומה הוא רוצה מאיתנו, זה שנהיה עבדים לפניו, ושלא לחשוב חס ושלום שעיקר הקיום, התורה שלי והמצווה שלי או עבודת האל שאדם עובד יהיה בשביל שהשם ברוך הוא יושיע לו, ואם אינו מושיע לו אז הוא מיד פורק עול ובהתרסה כלפי שמיה. וזה הפגם של בפסח ופרעה ויציאת מצרים. שעם ישראל יצא ממצרים, הוא יצא אל הלא נודע. הוא ידע שהוא הולך אחרי מנהיג, הוא ידע שהוא הולך אחרי משה, אבל אף אחד לא האמין וידע שיהיה ים שיסגור באדם. ואז השם ברוך הוא בוקע הים לפני משה, ואז הים נקרא לפניהם. ואז שמגיע עם ישראל לעבור בתוך דבר שאין שום תפיסה והבנה איך יסוד שהשם ברוך הוא קבע בעולם, שלעולם אי אפשר לקרוא, הוא נקרא לגזרים, שבכל פעם שהם התקדמו הוא הלך ונקרא. זאת אומרת שבכל עת ורגע הנס נעשה מחדש, הוא לא נקרא בצורה שבפת אחת נקרא לכל הצדדים, אלא ככל התקדמות עם ישראל ככה היה הולך הים ונקרא לפניהם, כמו שהיו גוזרים. זה גוזר ים סוף, שהקדוש ברוך הוא גזר את הים, קרא את הים. זה כמו שאדם קורא כדרך שעושה השחתה, אז זה נקרא לאט לאט לאט. ואז כולם עברו בתוך הים, ובכל עת ורגע היה הנס. וכל הניסים והנפלאות שהשם ברוך הוא עטף אותנו, זה לא ניסים שהם נשכחו, זה לא ניסים שאי אפשר לראות אותם. מי שדבוק באל ברוך הוא באמת ויודע שהוא בא לעבוד אותו, וכל התקווה שלו וכל התשוקה שלו וכל המחשבה שלו וכל הכוונה שלו והדרך שלו היא לאמיתת מציאותו יתברך, שהוא חושב איך הוא יעשה לפניו יתברך נחת רוח, זה עיקר המדרגה והקרבה לאל ברוך הוא. זה מה שהשם ברוך הוא חפץ. ומעבר לכל מה שהנבראים מדברים, שלא נדבר על כל העניינים דיליטוריה ורכילות ושנאה וכל הדברים האלה שיש, שזה בכלל הפגם הגדול והנורא ביותר שיש, שמצער את התורה ומצער את השם ברוך הוא בזה. אבל הקשר שהיה זה רק אלו שזכו להשיג את הדבקות האמיתית. זה גם אפשר לפרש על מה שהתכוון רבנו שמעון בר יוחאי, שכתוב ראיתי בני העלייה, ואין במסכת סוכה בדף מ"ה עמוד ב', שאמר ראיתי בני העלייה ואין מועטין. המחשבה מי אותם אלו שזכו להשיג את דרגת המחשבה שלהם, שכל הכוונה שלהם תהיה לעלות ולייחד אותיות יהודי שנפגמו מפגם הגאות. כידוע שהגאווה היא עולה כמספר יהודי, ויהודי עולה כמספר גאווה, כמובן ברבנו אריז"ל, אבל אם בשביל לתקן ולהעלות אותם צריך כל הזמן לכוון ולתקן את הפגם הזה בשורשו ולעשות לשם ברוך הוא נחת רוח. ועל זה אמר רבי שמעון שהוא ראה בני עלייה ואין מועטין. אמר כמה אלו באמת שכל המחשבה שלהם וכל התכלית שלהם הם חושבים לאחד שמו יתברך, הם אוהבים את השם ברוך הוא באמת ואין להם שום מידה רעה והם נקיים לגמרי ממשחא דחיביא. וזה מה שמסביר שהסברנו שרבנו, משה רבנו, שהוא נגלה אליו השם ברוך הוא בתוך הסנה. והיה הגוף של משה רבנו, כידוע שיש את ההשגה ומוחין שאדם יכול להשיג את הדרגות שלו, שאדם לא נמצא בעולם, לא רואה את העולם, לא נמצא בתוך העולם שהוא פרוש לגמרי, מחיזו דאי עלמא, שהוא לא רואה את העולם, אז המשחא דחיביא לא יכול ליגע בו. עכשיו שמשה רבנו היה בתוך התיבה, שהוא היה ביאור, אז הוא הגיע בתחילה ביסוד המים. ואז הגזרה הראשונה הייתה כל בן הילוד היורה תשליכו, כי המנהיג של ישראל עתיד לבוא מיסוד המים.
אז זאת אומרת שרואים בתחילה שהמנהיג זה משה, הוא נקרא על שם יסוד המים, מן המים משיתיהו, הוא הגיע דרך הטבע ביאור שזה יסוד המים, המכה שהייתה בתחילה הייתה יסוד המים, והיציאה ממצרים הייתה ביסוד המים שהיה קריאת ים סוף. זאת אומרת שהשם ברוך הוא הנהיג שכל העניין הזה יהיה על יסוד המים. ושאנו מבקשים את הגאולה, אז זה מה שמסביר הרמב"ם, שבסוף הלכות מלכים הוא כותב שלעתיד לבוא באותו זמן לא יהיה רעב ולא קנאה ולא מלחמה תחרות, כי מלא הארץ זה את השם כמים לים מכסים. כי שתבוא הגאולה, כמו שהמים הם הדעת, הם מתפשטים בכל מקום, ככה תהיה הקרבה לשם. כי השם ברוך הוא רמז לנו שזכירת יציאת מצרים זה לזכור שאפשר לצאת מכל מציאות. אין מציאות שאפשר לצאת ממנה. זה הכוח להבין שהכל אפשרי. ויש תקווה להכל. הכל אפשרי. אין דבר אין שום שער סגור בפני המאמין והדבוק בו יתברך. אין שום שער סגור בפניו. מי שיש לו את הדבקות ואת הביטחון בהשם ברוך הוא באמת, והוא חושב אך ורק עליו יתברך, וכל התקווה שלו, וכל השמחה שלו, וכל החיות שלו, זה לעשות לפניו נחת רוח. תבינו, כולנו, אנחנו יכולים לסיים את האורך הגלות הזה. אם נשנה את המחשבה ונרים את העיניים שלנו למעלה, וננסה לעצור ולחשוב ולעצום את העיניים מחיז ידעי על מה, לא לראות את העולם, ולנסות לחשוב באמת מה התכלית מכל העולם הזה, מה התכלית מכל העולם, מכל מה שהעולם, מהלימוד של האדם, מתוך הלימוד כאשר תקום מן הספר תפשפש ותחפש, באשר למדת אם יש בו דבר אשר תוכל לקיימו. שהרמב"ן הזהיר על זה לבן שלו באיגרת בשביל שיקרא אותה, שהוא יבין כמה כל כך חשוב מה הלימוד שאתה לומד, ולשם מה אתה לומד, ובשביל מה אתה עובד לפרנסתך, ובשביל מה אתה מתקיים. אם אדם היה עוצר וחושב מה התכלית מכל העולם, כל העולם מסעמים להם את העיניים ומוליכים אותם בדרכים הכלכלות, ונותנים להם לשכוח מכל התכלית, והזמן עובר ועוד זמן עובר, ופתאום אדם מוצא את עצמו שהוא קרוב כבר אל התכלית, ואין בושה גדולה מזאת מלהסתלק מהעולם הזה מבלי שהרמנו את העיניים לשמיים וביקשנו את מלכותו של השם. הבקשה הזאת והרצון הזה והאמונה הזאת והביטחון הזה להרגיש ולאהוב אותו באמת מבלי שיהיה בלב עליו שום קושייה ושום שאלה, ולדעת שהוא האל הרחמן מלא רחמים, והוא הטוב בכל מיני טובות, והוא הצדיק בכל מיני צדקות, והוא ההוד בכל מיני הידור, והוא הוותיק בכל מיני ותיקות, שאין שום לשון ותואר שאפשר להלל או לשבח למי שאמר והיה עולם, שזה השכל שהוא גדול משום שכל שלא ישיג אותו שום רעיון ושום היגיון, כי הוא המדע והוא היודע והוא הידוע, זה השם ברוך הוא. ואם נעצור ונפסיק לחשוב ולשמוע את הקולות של העולם, כל הקולות של העולם מלאים בחסרונות, כל העולם חסר, וכל העיניים מלאות חסרונות שהעולם רואים ומסתכלים, ושעם ישראל יוצא ממצרים, אז השם ברוך הוא לוקח להם את השמיעה ולוקח להם את הראייה. ולכן שהם היו לקראת קבלת התורה, שזה אותם 3 ימי הגבלה, והר סיני ישן כולו, והיה שם כל רעש גדול, והמחשבה הגדולה שהייתה להם, מי זהו ואיזהו שזכה לעלות בהר השם ולהיות שם ולהשיג את אותם מדרגות ששום בן אנוש לא יכול לזכות ולהגיע ולהשיג, שמישחא דחיביא, הגוף כמו של משה רבנו, שהוא היה סוד החשמל העליון מרחב לבנת הספיר של עולם הבריאה, שמסביר רבנו אריז"ל שהוא סוד עץ הדת טוב דאצילות,
שהוא השיג את דרגת הגוף בדרגה הקדושה והנוראה, שהמישחא דחיביא בלע את הזוהמה של כל הנבראים, וכולם הגוף שלהם מלא במישחא דחיביא, שזה כל מיני זוהמה. ומשה השיל מעצמו את הגוף הזה בסנה, ושהוא עלה לקבל את התורה, הוא המשיך וגילה את השמיעה ואת הראייה מחדש, שהעיניים שלהם והאוזניים שלהם ישמעו ויראו משהו חדש. לכן קרן אור פניו של משה, וצריך לכסות את פניו, כי אי אפשר היה לראות. היסוד הראייה היה כבר בדרגה גדולה יותר, זה סוד תשמע ותחזה, שזה תורה שבעל פה. המשמעות היא שהדרגה של הלימוד של התורה, שהאדם ישיג את התשמע ואת התחזה כמו שהשיגו אבותינו, כמו שהשיגו פעם, כמו שהשיגו באמת את התורה, את המחשבה, שזה היה מתוך המסירות נפש, מתוך המחשבה שלהם לאהוב את השם, שאדם דבוק בשם ולא שואל עליו יתברך שום שאלה, אז יכול להשיג ולהתקרב אליו יתברך. ואם נחשוב ונסתכל ונראה שהזמן עובר ועובר זמן, אבל צריך לעצור את זה. אנחנו חייבים לעצור ולבקש מהשם ברוך הוא יותר את רחמיו, יותר לבקש ממנו שירחם עלינו, יותר להרים את העיניים שלנו ולדעת שהוא יכול להושיע אותנו. נכון שסומכים על צדיקים והולכים, אבל חייב אדם לדעת שהשם ברוך הוא שומע אותך כמו שהוא שומע את הצדיק הכי גדול. והשם ברוך הוא אוהב את הרחוק שברחוקים ואת הנידח שבנידחים, כמו שאוהב את הצדיק הכי גדול. וכולם יכולים להרים את העיניים ולפנות, לבקש ממנו יתברך, ולהרים את העיניים ולבקש, כמו שיצאנו ממצרים. ולמה כל כך יש חביבות לשם ברוך הוא על זכירת יציאת מצרים? בשביל להראות לכולנו כמה כולם אהובים לפניו. הרי אם זה היה רק משה רבנו הצדיק הגדול והעצום, אז היה יוצא משה רבנו לבד. לא היה צריך להוציא את כל עם ישראל. בזה זה נגמר, שהשם ברוך הוא היה נגלה אליו בסנה ונותן לו תורה. זה גם כך היה במעמד הר סיני. אז משה רבנו היה בתוך הסנה, שהוא ראה פתאום את כל הציפורים, והוא ראה הר, והוא עלה לשם, ובדיוק הוא ראה את הסנה בוער. אז זה היה הר סיני, זה אותו הר עד היום. יש לו סימן על זה של סלעים, שככה כתבו פעם מבינים באבנים, שיש כל מיני סוגי אבנים, אז יש שם עד היום את הסלע הזה שמפורסם, שרואים ממש הצורה של הסנה, באותו חקוק, וכל אבן מקום שתשבור בו, הוא תמצא את הסנה. והיו הרבה נפלאות שהיו פה עוד בארץ ישראל, שראו אותם בכל מיני אבנים, ובכל מיני קהילות, שהיה להם כל מיני דברים שקשורים להיסטוריה, שכתב עליהם הרב בנימין מתודלה, שהיה במסעות ארץ ישראל, שהוא השיג בזה הרבה דברים, שהיה פה כל מיני בהיסטוריה על איך שהיה נראה המקום כאן, ואיפה התיישבות, ושלא היו פה כמעט אף אחד שהיה נמצא במקום הזה. אחרי כל כך הרבה שנים של גלות, פתאום רואים את כל השרידים שמגיעים, הן מצד הגוף, הן מצד היסוד של האפר, של האבן, אפילו שבזה היה חקיקה של גילוי מלכותו של השם שהוא עשה בבריאה. ואז השם נגלה למשה בסנה, ויכל כבר להחזיר אותו משם כבר, ולגאול את כל העולם. אז מה עשה השם יתברך? החזיר את משה רבנו לעשות סיבוב כל כך גדול, בשביל להחזיר אותו רק לאחר מכן, בשביל לתת לו את התורה. אז יחשבו כולם, בשביל מי היה כל המסע הזה? הרי השם כבר היה איתו באותו מקום, באותו נקודה מההתחלה, בשביל לתת לו את התורה, והוא לא נתן לו. הוא חיכה בשביל להתגלות אליו, להגיד לו שלך תציל את העם שלי, לך תושיע את העם שלי. אני לא יכול לראות אותם בצער הזה, שהם בצער והם צועקים והם סובלים והם מתייסרים, אבל בגלל שהם פנו לשם, הם ביקשו אותו, הם רצו שהוא יושיע אותם. תחשבו כמה תנאים יש לנו היום שאנחנו בכלל לא צריכים לבקש אותו. אין מצד שטוב לעולם, אין מצד שחושבים שכבר זה מעין גאולה, אין מצד שחושבים שיש פרנסה, אין מצד שחושבים שכבר יש לאדם כל מה שהוא צריך. מה שמבקשים זה רק פרנסה, ילדים וחתונה ובית
אבל אף אחד לא מבקש כבר שהוא יהיה לפנינו בעמוד ענן, בעמוד אש. ותעל שבתם אל האלוהים, זה היה במצרים. אבל איפה השבה שלנו מבפנים? לבקש שכבר די, קלו כל הקיצין. מי שיודע ומבין כמה סבל יש בעם הזה, וכמה צער יש בעם הזה, וכמה יתומים ואלמנות ומסכנים וחולים ובעלי איסורים שמתייסרים בכל פעם, אפשר להעביר את הזמן וכולם מעבירים, אפשר עוד פעם ללמוד ולפלפל בחוכמה ולהתקדם, אבל הגלות נשארת גלות והעם סובל, ואפשר לעצור את זה, כי עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד שיגיד די לצרותינו, שישבע מהלב שלו ויגיד להשם ברוך הוא מתוך הלב, אפילו אם זה מתוך שווה, אנחנו רוצים לראות אותך מלכנו, אנחנו רוצים לראות אותך, אנחנו רוצים שתגאל אותנו, אנחנו רוצים שתלך לפנינו, אנחנו רוצים שתנחה אותנו, רוצים שתאמר די לצרותינו, רוצים שתרחם עלינו, רוצים שתושיע אותנו. לבקש אותו יתברך, זה הדבר שהשם ברוך הוא רוצה לשמוע. עם כל הגלות הזאת הגענו והיינו במצרים. אמרתי בתפילת הערבית שהתפללנו מיד לאחר תפילה בערב שבת שהיה לסדר, אז אמרתי לכולם שלא ישכחו לבקש בקשה אחת, שמיד בסיום ההגדה, אחרי שעשינו את הכל וקראנו את כל המדרשים ואת כל הניסים והמופתים ובקשים לשנה הבאה בירושלים, אבל לבקש מהשם, אנחנו קוראים את זה, יצאנו ממצרים, אבל עדיין אנחנו לא בגאולה השלמה השם. אנחנו רוצים את הגאולה השלמה שלך. אנחנו רוצים לראות את הנחת שיש לך נחת מאיתנו, כי כל עם ישראל, כולם, כל אחד ואחד, וכל אחת ואחת, כולם מיוחדים לאין שיעור, ויש אהבה של השם ברוך הוא על כל אחד ואחד בהשגחה פרטית ומדוקדקת. ואם היינו חושבים מה השם ברוך הוא באמת שקוראים במדרש, רואים אמר הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא, רואים כמה הקדוש ברוך הוא אומר בשמיים למעלה. מה הוא אומר? הוא אומר בני בכורי ישראל. ומה יש בתפילין שלו? זה ישראל אשר בך את פער. כל התקווה, כל השמחה, כל מה שיש, כל הרגלים וכל המועדים וכל חול המועד, זה בשביל שנבין את זה, בשביל מה שעובדים ממלאכה, בשביל להבין את מה שהסברתי, לא בשביל שום דבר אחר. אבל הניסיון הגדול ביותר והדבר הכי חשוב, ועל זה יש את הניסיון, זה פשוט שלא זוכרים ושוכחים את כל מה שלמדנו עד עכשיו, כל מה שהסברנו, זה פשוט נעלם. זה פשוט נתעלם מן העין. ושוכחים את כל זה. התקווה הגדולה ביותר שתהיה, התקווה הגדולה ביותר זה שכל אחד ידע שבו תלויה הגאולה. אם זה בשבילי נברא העולם, שכל אחד חייב לעשות כל שבכוחו בשביל להרים את העיניים לשמיים ובשביל לבקש די, שאי אפשר יותר. אי אפשר יותר לגלות, אי אפשר יותר לעריכת הגלות הזאת. אנחנו רוצים לראות את כל הנבואות עם עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד יעשה, אז אנחנו נוכל לראות סוף סוף את מה שעומד ומה שמסתיר את הווילון הזה שנקרא רקיע. זה וילון, מה שיש פה לפנינו בשמיים, והשם ברוך הוא יסיר את הווילון, ואז יהיה גילוי למלכותו ויראו כולם שאומרים כל הזמן השם מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך עולם ועד. השם לא אוהב עבודה זרה, הוא לא אוהב שהולכים אחרי אדם, הוא אוהב שהולכים עם העיניים למעלה ואוהבים אותו ועושים בשבילו. ונזכור תמיד שהיינו במצרים ואנחנו לעולם לא נהיה במצרים,
והיינו עבדים, אבל אצל השם ברוך הוא אנחנו בנים. העבדות היא כבר יצאנו ממנה. העבדות אין לנו חלק איתה. האהבה לשם, שאנחנו הבנים שלו, וההסתכלות היא תהיה מתוך האהבה ומתוך החיבה, לאהוב ולתת שלום בכל העולם ובכל הנבראים, אין מצד דרך ארץ, אין מצד המידות, אין מצד המחשבה, זה לאהוב כל אחד, זה לכבד כל אחד ולשאת את העיניים לשמיים ולהרגיש הישועה האמיתית והישועה השלמה שאני חפץ בה יותר מכל, זה בטל שבתם אל האלוהים. זה שכמו שהם היו במצרים וכל מה שהם ציפו וכל מה שהם שיוו לו, שאני לא צריך להסביר מה הם היו ומה הם עשו ואיך הם חיו ובאיזה תנאים ומה הם עברו, זה כולם יודעים וכולם קראו את זה, אבל מתוך כל זה, כל התקווה שלהם הייתה זה שהם רוצים את האלוה, הם רוצים שהאל שנמצא איתם במצרים יתגלה ויוציא אותם. ואם אנחנו גם נהיה פה ונבקש את זה, אז זה יהיה. אבל אפילו אין צורך לומר לשון סגי נאור על זה. אבל כולנו יודעים שהיה עריכת הגלות ושהעיניים ירדו מטה ולא היו נשואות למעלה. מה היה ההשלכה? שאנחנו נזכה שהשם ברוך הוא יעטוף אותנו ברחמים ויתמלא עלינו ברחמים גדולים וברחמים גדולים אקבצך, שנזכה לזה ומהיום כל אחד יחשוב יותר על העניין הזה ויעביר אותו הלאה והלאה עד שזה יתעורר בין כל אחד ואחד, בין כולם, את המשמעות הזאת של לבקש את זה מלפניו יתברך. ויהי רצון שיהיה לפני אדוננו הבורא ברוך הוא נחת רוח לפניו, נחת רוח, שיהיה לפניו נחת רוח, וכל הנבראים כולם יעללו אותו וישבחו אותו ויפארו אותו. נשיר כולם ביחד הללויה.
להרים את הכיסאות אחד על השני פה ולחצות קצת ריקודים. אפשר בבקשה להרים את הכיסאות לערימה, לעשות את הרחבת ריקודים. נבקש פעם נוספת להרים בבקשה את הכיסאות לערימות. כל הכיסאות פה שיהפכו לרחבה. ציבור רוקדים מאחורה משתי הצדדים, נא להצטרף כולם, לא לעמוד בקרוב. יש מעגלי רוקדים ביחד, חג שמח, רבותיי. אמר רבי ישמעאל בן אלישע למדנו אמר התנא הקדוש רבי ישמעאל בן אלישע פעם אחת נכנסתי
וליחתיר כתוב לפני ולפנים וראיסי יחסיקי כהשם צבאותו Yisram ben Yisram Oy v'yom harmi Yisram beni Yisram
Oh
Es Hashem Arvacha ציבור קדוש, בעזרת השם עכשיו יהיה בזה ממש רק לברכה קצרה. כן, יהיה מעבר לברכה קצר בלבד, הכניסה יהיה משם, היציאה מפה. כיוון שיש פה לחץ גדול, לברכה בלבד. אם אפשר בבקשה לקפל כיסאות גם כן, שיהיה פחות לחץ. יהיה מעבר מהיר לברכה בלבד. הכניסה רק מכאן. הרב יצא. אז מתבקשים מכל הציבור לכבד דבר ראשון את התלמידי חכמים והמבוגרים. אם אפשר לתת למבוגרים דבר ראשון להיכנס, אם יש כאן, שיכנסו ראשונים. ושלא יהיה דחיפות בשום פנים ואופן. מעבר רק מכאן. לברכה בלבד. כניסה היא מכאן. כניסה היא מכאן, מכאן. יש כאן דחיפות והצטרכו לעצור את הקבלת קהל. ציבור קדוש שנכבד, לא לדחוף. בבקשה, מבקשים מכולם, לא לדחוף. יש כאן, בעזרת השם, זמן... תפילת ערבית מתקיימת כעת.
ראשונה והכי גדול ואולי גדול זהו שהארי ושכם וינסו בכם